רציתי לדבר איתכם על תחושת הריקנות שחלקנו, אפילו רובנו, חווים אותה. שמתם לב, גם כשאנשים מתעשרים, עם זאת הם חווים ריקנות גדולה. במהלך חיינו אנחנו מנסים להגיע לפסגה, שמבחינתנו זה כסף, בתים, יוקרה, אבל כשסוף סוף אנחנו משיגים את זה, אנחנו מבינים שכל מה שהשגנו בחוץ לא ממלא את מה שחסר בפנים. ראיתי את זה קורה לאנשים הכי מצליחים, ששמעתי מהם משפטים כמו אני בדיכאון, אני חווה חרדות, שום דבר לא משמח אותי. אני מוכן לוותר על מיליונים רק כדי להרגיש טוב. ומפה הבנתי שאם אין לך שקט פנימי, חוסן, אהבה עצמית והכרת תודה על החיים עצמם, שום כסף לא ימלא את הריקנות. אני בעד לשאוף לחיים טובים יותר, אבל קודם כל אני רוצה שתתחילו לתרגל. אהבה עצמית, להעריך את מי שאתם, ותכירו תודה על כל הדברים הקטנים שיש לכם עכשיו בחיים. ולפני הכל, הכי חשוב שתהיו שלמים עם עצמכם.